ויבנה יש את הפיסט-סייד הזה. גפן, עוד מבט פנוע, לוקח, קולח. זה מן הכלל, קלעי. שלושה, נחזיר את זה לגפן. שרון פנוי בפינה, עוד מסירה לכיוונו של דוד שאמור לסיים את זה. הוא עושה זאת נהדר. אני מבין זאת הגדול, פנימה. זה קשה שחרר שחקן, אתה לא יכול כל הזמן לייצר מצב הזה גם בחוץ. שוב תומאס מחצי מרחק, הפעם קולח. עבד. כי אתה תרצה, 4-1, רלפורד לדוד בשמאל מסיים עם השתיים. הוא בקו הבריאות, ואתה חייב עוד שחקן. אולי חלפון, בינתיים גולדנברג מקבל את זה מאופמן ושובר את הבצורת של יד המשחק של קריית אתא. הם רוצים לסוף את השעון, לחכות לסוף השעון ואל תקח את הזריקות האלה. איך מכירים אותו, יש לו את זה. עם אל תומאס, וחוטפים את הכדור זהו מקשפרד. מעיף את זה לדוד לבד במתפרצת. 7 נקודות לגבות של יפה. הולכים פנימה לתומאס, על גולדנברג. הופמן ממתין בעזרה, דוד עם החיתוך הנהדר. את הריחוק, אבל לא מצליח לקלוע. עכשיו שרון דוחה. שרון. וואו. את זה הוא יודע לעשות ברמה. מוכשר, מוכשר, אין ספק. תשובת הבורחת ליתרון 7. עכשיו שפרד עם שלושה שנייה. קצת שני. מבטר על הזריקה לטובת מסירה לחלפון, היה צריך להסתכל על הסל בורסוק. חלפון עם הבריחה הזו לשלשה! אין חלפון, שבע שניות על שון הזריקות. ספק ניסים. פנימה לבורסוק, עכשיו הוא לא מבטר. כמה סגל. סגל בצד השני אלייג'ה הירש, לראשונה על המגרש המתאזרח של קריית אתא במספר 11, הוא פוגש את הפיק ניסים! ורואה שלא קל לשמור עליו. ניסים. הירש מוביל אותו ימינה. אין לו עוד הרבה זמן. ניסים לוקח אותו לסל, הוא מקפיץ את זה לשתיים קלות. לא כל כך הבדל. הפועל חיפה מובילה ב-21 הפרש של קריית מוצקין. אמרנו את זה, הם נראו שבוע שעבר נורא, אבל זה לא הרמה שלהם. דנינו, קח את זה עד הטבעת. סוף השעון. מי יעשה פה סל בחמישייה הזאת? גולדנברג. גולדנברג. הופמן עם אסיסט נהדר נוסף. רלפורד עוד מעט יחזור עם שתי העבירות שלו, עוד מסירה של הופמן, שוב הוא משאיר את גולדנברג לשתיים קלות, נקד כה. דוד דסקו, אחד על שניים, דוד דסקו מכתיב, והופמן מגיע לתקן, פסק זמן שרון אברהם מבקש. לא יכול לתת לך פייט, ואתה רואה, דברים משתנים. רלפורד בפינה לשלשה, רלפורד מדייק, נקודות ראשונות שלו, כחוסם. זה גארד לגארד. גארד לגארד. זה לקבל את השומר הפחות טוב. אבל מה יהיה עם השמירה על גולדנברג? הופמן עם אסיסט. חוץ מקולדנברג. וצ'פרד משחק מחוץ לצבע. עכשיו תומאס, פעם ראשונה שכדור מגיע אליו במקום שהוא אוהב. הופמן מול תומאס, רוצה לקחת אותו פנימה. נותן את זה לגולדנברג. וגולדנברג עושה... גולדנברג עושה לנו זריקות מבחוץ. זה לא משחקים בנוסף. את הסגל, נותן את זה לחלפון שמגלגל את הכדור פנימה. יש גם עבירה. אחת משתיים. יבנה ביתרון 15, 37-22. עכשיו רלפורד. עובר מתחת לטבעת כדי להימנע. שנה ראשונה. כי אתה תרצה עם דוד. עכשיו שרון, אולי שרון יאפס את הידית. נאור שרון עם הנקודה. הוא עוצר כי זה המשחק של יבנה. היום, זה המשחק. עצור את המשחק. סגל, נקודות ראשון. הזריקה הזו אולי שחררה קצת את סגל. בורסוק פנוי עם הקרש בחוץ. ריבון של מקשפת. איך מישהו מסר את זה? מתאם בלאפ. זה טעות. אני לא מסכים. זה טעות. חלפון, הכדור הזה מקפץ פנימה ויש גם... נותן את זה למקשפר חלפון, לוקח את דוד פנימה חלפון, סל ועבירה וואו, איזה יהודי כדור איזה משחק מבולבל של קריית אתא דוד למקשפר לגן הירש נותן לרלפורד, אולי ממנו תבוא הישועה אולי ממנו תבוא הישועה עכשיו משחק עומד האיזונים פה לא טובים. סגל, עם הסבסוב, סגל מגיע לטבעת מצוין. חלפון, דוד לשלוש. דוד קולה. אי אפשר להשאיר אותך. מוציא את זה לדנינו. כך ימינה, דנינו מגיע טוב לשתיים. ארבע צ'פר. עכשיו יבנה, עם סגל, מוותר על הזריקה. לוקח את שרון פנימה, סגל מסיים. עשר עיבודי כדור, שנייה בליגה, בצד השלילי. שתי נקודות, כן, רלפורד נותן פה שתי... נותן לרלפורד.
עכשיו גפן עוצר מחצי מרחק, גפן קולע. כמעט חטיפת כדור של קריית אתא. סגל נותן לחלפון, חלפון פנימה עם השתיים. מקשפרד מאבד את זה לדוד. דוד לוקח את זה לטבעת, מסיים עם הדנק. גם זורק מבט עליו. הוא נותן את זה לאפיק ניסים. מוותר על הזריקה. גולדן בר. לא בסל בעבירה. 31. נו. סגל. מוריד את זה לגולדנברג, יש שם סל, נכון? הורדת הרגל. חמש דקות אחרונות כאן ביבנה. אתה לא מצליחה לצמצם. רלפורד, איפה שתיים? חלפון לא יכול לעשות את זה. אין, לא נשאר יותר מדי. דוד מוציא לגפן, גפן ייקח את הזריקה לשלוש. גפן מדייק. תומס יוצא גבוה. מגיע גפן לעזור, סגל עושה דאבל, לא? עכשיו הוא מוריד את זה לגולדנברג לשתיים. עוד טוב. עכשיו שלושה על שלושה, מקשפרד לוקח לבד, מקשפרד מניח שתיים טובות. שרון, בורח לשלושה, מוריד, מסתכל על שעון הזריקות, רואה שנשאר לו שש. שש שניות, חלפון, הטבעת בימין, איזה סל נהדר. הרבה הרבה חושבים בקבוצה הצפונית. עכשיו סגל, ממהר לטבעת, פתאום מעביר הילוך נטע סגל. ציפות. כל הכבוד להם, כל הכבוד להם. סגל נותן את זה מתחת הסל ליוני דוד.